מישהו פה מכיר את הפרק של סיינפלד עם הג'וקסטור, שהוא כאילו, יש לו בוס בעבודה או מישהו בעבודה שמצא מסביב לשולחן, ואז הוא אומר משהו, ואז ג'ורג' אומר משהו, ואז הראשון אומר משהו נוסף, ואז אין לו מה להגיד, הוא ממש ממש מתבאס, הוא נוסע בחזרה הביתה, ואז בדרך באות אומר, שיט, למה לא אמרתי את זה? אז זה קורה לי מלא מלא, לי קרה המון פעמים עם, גם כאן עם הסברה, שמישהו אומר משהו, אני אומר לו משהו, ואז הוא אומר משהו, אומר, שיט, למה לא אמרתי את זה? אז זהו, אז אפשר לקרוא לערב הזה ג'ורק סטור, ערב הסברה, כי בעצם המטרה פה זה, כל אחד מאיתנו בעצם סוג של שגריר, אנחנו נמצאים עם המשפחה שלנו, עם החברים, בעבודה, בדואר, בכל מקום, ותמיד אותם טיעונים עולים, תמיד אותם שאלות עולות, ומה שאנחנו בעצם רוצים לעשות פה זה לצאת כל אחת ואחד מכם עם כל התשובות בעצם. שלא נגיע למצב שמישהו יבוא ויגיד, אבל אלוהים רוצה שנאכל בעלי חיים, ואז אתה אומר, אני בכלל לא אומר באלוהים, ואז דחתי זדהן, ואז כאילו מגיעים איזשהו פיצוץ. אז זהו, אז באמת ממש ישבנו וחשבנו על כל הנושאים השונים שאפשר לדבר עליהם, אם זה בריאות, אם זה איכות הסביבה, אם זה טיעונים כלליים שעולים, אם זה דת כמובן. ובאמת כל אחד מהמומחים שהבאנו ידבר איתכם. המטרה זה לא לדבר ולא לתת לכם בעצם מידע אקדמי, אוקיי? זה לא בעצם שמישהו ישאל אתכם איזשהו משהו, ייתן איזשהו טיעון, ואז תתחילו לחפור איזה רבע שעה על כל מיני פרופסורים ודוקטורים שאמרו ככה וככה וככה. זה אמור להיות ברמת כמה משפטים, כמה תשובות, בשביל לתת בעצם איזשהו מענה. כי לדעתי, באופן אישי, אחד הדברים הכי גרועים שיכולים להיות, זה שמישהו יבוא ויגיד לי, אבל ככה וככה וככה, ופשוט לא היה לי מה להגיד. וזה קרה לי לא מעט פעמים שאמרו איזשהו טיעון, פשוט לא היה לי מה להגיד, וברגע שלי לא היה מה להגיד, זה כאילו, אוקיי, אז לא צריך להיות טבעונים. ואני חושב שכאילו, יש לנו הזדמנות מאוד מאוד טובה, כמובן שיש המון קמפיינים וסרטונים וכו', אבל באמת, הדרך הכי טובה לעשות שינוי, זה שפשוט כל אחד ואחת מאיתנו, שהוא בעצם שגריר, שילך ויפיץ את כל הטבעונות, את כל המידע לגבי טבעונות, אין דרך יותר טובה מזה. אני זוכר שהייתי פעם אחת סתם, הייתי באיזשהו משרד ולסגור איזשהו משהו, וסתם התחלתי לדבר עם הבחורה, ואני לא התחלתי את זה, באמת נשבע שלא התחלתי, היא התחילה להכניס לי עם טבעונות וזה, ואז אמרתי לה, והייתה ממש אנטי, הייתה הכי אנטי בעולם, ואז באיזשהו שלב היא אמרה, אבל לא משנה מה, תמיד יאכלו בעלי חיים, לא משנה מה. ואז אמרתי לה, את יודעת, לפני 300-400 שנה, גם כן, השחורים הביאו אותם מאפריקה בתור עבדים לארצות הברית, וחשבו שגם אז, לא משנה מה, תמיד הם יהיו עבדים, ודברים השתנו, ורק לפני 100 שנה, נשים, גם להם לא הייתה זכות בחירה והם לא יושבות, וגם זה דבר שהשתנה. ואז ממש אני ראיתי כזה, מסתכלת עליי ומערערת, וממש ראיתי שמשהו כאילו, משהו השתנה בה. וזה בעצם המטרה שלנו, שכל אחד יוכל להיות במצב שבו יש לו את כל הכלים וכל המידע, לנהל שיח אינטליגנטי ומעמיק ולתת טיעונים לכל השאלות ולכל הטענות. אז במהלך הערב נתחיל עם יאיר סער שידבר יותר לצד הפסיכולוגי, מיד לאחר מכן צביה שיפר ונטלי שמש ידברו על הצד הבריאותי, שזה סופר חשוב. אחרי זה אסא קיסר ידבר על הצד של הדת, נצא להפסקה של חצי שעה. נחזור, ואז רונן בר ידבר על הצד האקולוגי, מיד אחרי זה דניאל הדר ידבר על בעצם כל הטיעונים הנפוצים שתמיד עולים, ואז לדעתי החלק הכי חשוב נפתח את זה לשאלות ותשובות, תשאלו כל דבר שאתם רוצים לשאול, דברים שלא עלו פה, וזהו, and we'll call it a day. אז יאיר? ערב טוב. חיורות. טוב, בינתיים עד שעושים משהו. זה כבוד גדול בשבילי להיות כאן לדבר איתכם. עולה אחריי פאנל של מומחים גדולים שיעזרו לנו לעשות סדר באיך אנחנו יכולים באמת לתת טיעונים טובים, יעילים, מנצחים. סוגרים סיפור פחות או יותר של החלק הזה שבאים, מתקילים אותנו, אומרים לנו ככה וככה וכמו שאומרי אמר, כל מיני דברים כאלה שאנחנו יודעים אבל לא סגורים לגמרי, ולכן הערב הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי המידע שבדרך כלל אנחנו אוספים הוא מידע בדרך כלל מהרשת. חלקו
חלקו אנחנו יודעים על המקור שלו, חלקו אין לנו מושג, שומעים טוב? אוקיי. ולחלקו אין לנו מושג, אנחנו לא יודעים כל כך כמה הוא אמין, כמה אפשר להשתמש בו, וזה באמת כל הפאנל הנפלא שיעלה אחריי יעזור לנו לעשות סדר. אבל לפני שאנחנו מדברים על מה אנחנו אומרים, חשוב מאוד בעיניי שנעשה קצת סדר על למה שואלים אותנו, ואיך בכלל נכון לתקוף את הרעיון הזה, או להגיב לרעיון הזה שבאים ומתקילים אותנו באיזושהי סוגיה. ואני אתחיל מדילמה שאתם בטח לא מכירים. אתם נמצאים על חוף הים, ופתאום אתם רואים איש טובה, ומה אתם עושים? רואים איש טובה כמובן, אבל פה לא נגמרת הדילמה, כי אנחנו אנשים טובים ואנחנו רוצים לעזור. הדילמה מתחילה כשליד האיש הטובה יש כמובן, הפעם לא כלב, אלא סוס. ונניח שאנחנו יכולים להציל אחד מהם ורק אחד מהם, ובמי אנחנו בוחרים, אז מה תהיה התשובה הנכונה? סבבה. אני איתכם. תכלס לא מכיר אותו, הסוס נראה נחמד, נראה גם הרבה יותר מבוהל, לא רואים את הפרצוף של האדם פה. אני אשאל, אז זה בטח אנחנו יודעים, אנחנו מכירים את הדילמה הזאת, אנחנו יודעים מה התשובה הטבעונית הקלאסית, מה התשובה הטבעונית הפחות קלאסית, תודה. ומה התשובה של רוב שאר האנשים שאנחנו נתקלים בהם ביום יום. לא חושבים פעמיים, אנחנו יודעים את מי אנחנו נציל, ואני אשאל אתכם שאלה אחרת, קודם כל, לפני שניגש לתשובה הנכונה, וזה, בכמה מקרים כאלה נתקלתם? אז אני אתחיל ואני אומר שבאמת התשובה הנכונה היא חשובה, אבל חשובה למי? אני לא יודע, כי אותי זה לא מעניין. זה פשוט לא מעניין, סליחה על אולי בוטות, אבל מה שבאמת מעניין זה מה השאלה, או מה השאלה, ובאמת למה אנחנו שואלים את השאלה הזאת. וחשוב שנבין שכל דבר שאנחנו עושים יש לו מטרה. אתם יושבים כאן כי יש לכם מטרה מסוימת, אני מדבר כאן כי יש גם לי מטרה מסוימת, איזשהו חומר, איזשהו מידע שאני רוצה להעביר לכם. גם כששואלים אותנו לגבי האדם והסוס והכלב והחמור שטובעים ביחד ומרחקים שווים, ויש מטרה, והמטרה, המטרה של מי ששואל היא להוכיח לנו, סליחה, המטרה של מי ששואל היא להוכיח לנו שיש לנו פה איזשהו סדק בהבנה שלנו. יש לנו פה איזשהו חריץ. יש בנו משהו משובש. הנה, אתם תצילו את הסוס. לא שכנעתם אותי, אבל יותר מזה, שכנעתם אותי בדבר אחר. שכנעתם אותי שכנראה משהו אצלכם דפוק. אני אציל את הבן אדם, ואתם תצילו את הסוס, אז אני לא איתכם, ואתם לא איתי, ופה היתרון שלי. ככה אני יכול להמשיך להחזיק בעמדה שאני עושה את המעשה הראוי, ואני אשכנע אתכם עוד כמה דקות. אז קודם כל, כשאנחנו רוצים לשנות עמדה, אם יש לנו איזושהי עמדה כלשהי, נניח שצד ימין של העמדה, הצד שמתנגד לעמדה הזאת, או נגד העמדה הזאת, והצד שמאל הוא הצד שבעד העמדה הזאת. יש לנו את אתם שומעים את הקטיעות האלה, נכון? זה לא, אני לא מדמיין. יש לנו את אריה, ואריה, הוא לא החליט לגבי העמדה הזאת מה דעתו. הוא לא, אין לו בעד ואין לו נגד, הוא באמצע. ואז יש את רותי. רותי בעד העמדה, ולא רק שהיא בעד העמדה, יש בין אריה ורותי יחסי קרבה מסוימים. היא מכירה אותו, הם נפגשו, הם דיברו. והשאלה היא, עכשיו כשאריה יודע שרותי בעד העמדה הזאת, מה יגרום לו? מה, יש לנו מיקרופון אחר? כן, ננסה אותו. בכל זאת ננסה. ננסה. כן, יותר טוב? להתחיל בהתחלה. מה יגרום לאריה עכשיו לעבור, כי הרי רותי מאוד מאוד אחוזת מוטיבציה להזיז אותו לכיוון העמדה שלה, ומה יגרום לאריה לזוז באמת לעמדה הזאת? זה מצב קל. זה מצב קל כי לאריה עוד אין עמדה כלפי הנושא הזה. אבל אם אנחנו עכשיו
נדבר על טבעונות, אז בטבעונות המצב קצת יותר מורכב, כי אריה, הוא לא יודע מה עמדתו לגבי טבעונות, הוא לא נפגש עם הנושא הזה טבעונות פעם ראשונה. הוא כבר יודע, הוא יודע שטבעונות זה רע, הוא בדרך כלל יודע שטבעונות זה קשה. והקשה הזה, יודע מבחינתו, אבל הקשה הזה גורם לו להחזיק בכל מיני עמדות ותפיסות כלפי טבעונות וכלפי טבעונים. כי כדי שאנחנו נוכל להחזיק בעמדה שונה מאדם אחר, אנחנו צריכים גם להרגיש כלפי האדם הזה מרחק מסוים. אם אנחנו קרובים, אם הוא דומה לנו מדי, זה בלתי אפשרי מבחינתנו, זה בלתי נסבל, הפער הזה בין זה שבן אדם מאוד מאוד דומה לי ובוחר להתנהג אחרת. ואז אנחנו דואגים לייצר איזשהו מרחק פסיכולוגי בינינו לבינו. הוא לא כמוני, הוא אחר, הוא יציל את הסוס. אוקיי? הוא יציל את הסוס, משהו שם, אצלו לא בסדר, אני עדיין יכול להיות יציב. והמרחק הפסיכולוגי הזה, זה המרחק שעוזר לי לשמור על עמדה שלילית כלפי טבעונות. ואיך אנחנו שומרים על המרחק הזה? אז אני מניח שנתקלתם בכל מיני אמירות לאורך, אם לא אז התמזל מזלכם, אבל אני מניח שאתם מכירים כל מיני דברים שאומרים עלינו, על טבעונים, על טבעונות, צאו מאיתנו, תעזבו אותנו, בעיקרון מה שלא יעשו, מה שלא יגידו לנו, כל המטרה היא אחת. המטרה היא לא לזלזל בנו, המטרה היא לא להכפיש אותנו, היא לא לפגוע בנו אפילו. המטרה היא אחת, לשמור על מרחק. לשמור על מרחק ביני, בין העמדות שלי, בין התפיסות שלי, בין מי שאני, לבין מי שאני תופס כטבעונים. לבין אותו קהל שיכול לשבת ובדילמה בין אדם לסוס בוחר בסוס. אם בהומור או לא, זה מה שעוזר לי לשמור על העמדה שלי שאומרת טבעונות זה לא בשבילי. לא כי אני אדם לא טוב, אלא כי האחר הזוי. האחר שרוט קצת, משהו השתבש, לא משהו הסתדר. אנחנו טוענים שאנחנו מבינים היום אחרת דברים טובים יותר. קל לראות בנו גם אנשים שאיבדו את הכיוון. בגלל זה קוראים לנו קאט. ודעת ופנת ובגלל זה אנחנו קיצוניים. איך אנחנו יכולים בכל זאת לצמצם את אותו מרחק פסיכולוגי שאנחנו רוצים כדי בעצם לפתור את הדילמה הזאת? אם אנחנו רוצים לשנות את העמדה השלילית, אם אנחנו רוצים לקרב את אריה, אם רותי רוצה לקרב את אריה אליה, היא צריכה לצמצם את המרחק הפסיכולוגי. אבל כל עוד היא מדברת על טבעונות ועל שוויון זכויות בין אנשים לבעלי חיים, היא מדברת במקום שאריה לא קרוב אליו בכלל. מה זה שוויון זכויות? כשאנחנו מדברים על זכויות אנחנו חושבים על מדינה, ואנחנו מיד חושבים על זכות הצבעה, ושהכלב שילך איתי לקלפי? לא משהו. אבל אם אנחנו נדאג לשנות את השיח ולדבר במקום על טבעונות, על דברים שגם אריה ודברים שאנחנו כולנו בתרבות שלנו מאמינים בהם. אנחנו מאמינים בחמלה כלפי האחר, אנחנו מאמינים שצריך לא לנהוג באלימות, אנחנו מאמינים שצריך לדאוג לחלשים בחברה שלנו, ואנחנו עושים את זה. אבל אנחנו עושים את זה עד כדי, כי אנחנו לא רואים, כי אנחנו היינו עיוורים, כי גם אנחנו היינו שם, כי לא שמנו לב. ולכן אם אנחנו משנים את הנוסח, משנים את המילים עצמם, ומראים לאריה, תראה אריה, תגיד, אתה לא בעד חמלה? אתה לא חושב אתה חושב שאלימות זה דבר תקין? שזה הגיוני שננצל אחד את השני? שננצל מישהו בגלל שהוא חלש? אם אריה יתחיל לענות לנו שלגבי הערכים האלה אין לו בעיה, אריה מתחיל לתהות מה קורה פה. אני למעשה לא כל כך שונה מרותי, ואם אני לא שונה מרותי, אז המרחק הפסיכולוגי בינינו הוא כבר לא כזה גדול, ואם המרחק הוא לא כזה גדול, יש סיכוי שאני צריך לחשוב על איך שאני מתנהג. כי כדי לפתור את הדילמה הזאת, שרותי מחזיקה באיזושהי עמדה שמייצרת התנהגות מסוימת, ואני חולק איתה את אותה עמדה,
אולי אני צריך להתחיל לשנות את ההתנהגות שלי. זה המקום שבו הייתי רוצה להשאיר את אריה, בחשיבה, בפער הזה, בין זה שרותי דווקא קרובה אליי, אבל בוחרת להתנהג אחרת. זה המקום שאני לא נכנס למינוח, לטרמינולוגיה של דיסוננס קוגנטיבי יותר לעומק, אבל זה המקום. המקום שיש פער בין העמדות שלי להתנהגות שלי, ודרך שיח שיוצא מההגדרות הכלליות, ונכנס לערכים של אריה. אולי לארון יש ערכים אחרים, אבל של אריה. הערכים שמתאימים לאריה מתחילים לדבר אליו, וזה המקום שאני הייתי רוצה לעצור בו ולאפשר לאריה טיפה לחשוב. לחשוב על זה שהוא לא רחוק כל כך מרותי. אז כשאנחנו מדברים על ערכים, כמו שאמרתי, חשוב שנבדוק מי עומד מולנו, מי הם הערכים שלו. אני בן אדם חילוני, כשאני בא אל בן אדם דתי, הוא מחזיק בערכים אחרים, אם אני לא מכיר אותם, חשוב שאני אכיר אותם, שאני אשאל יותר מאשר אגיד. והיום אסא יסביר לנו קצת יותר על מה אנחנו יכולים להגיד לאדם דתי שבא אלינו בטיעונים, שהם רחוקים מאיתנו גם תפיסתית אמונתית, אבל יותר מזה, אנחנו לא יכולים להתווכח איתם בכלל. כי אין לנו מושג. והיום אנחנו נקבל את התשובה. אז אנחנו נשאל את כל השאלות שיעזרו לנו להכיר את האדם כדי להתחבר לערכים הספציפיים שלו, וכשנתחבר אליהם נראה לו שאנחנו לא כל כך שונים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על שאלה, התשובה שלנו היא לאו דווקא המילים עצמם שאנחנו בוחרים לנצח, לתת את הטיעון הנכון, אלא שחשוב שאנחנו נבדוק מה האדם שואל ולמה. האם הוא מחפש תשובה, או שהוא מנסה לעזור לנו, לעזור לו לייצר מרחק. אם אני שואל עכשיו את מי תצילו, את האדם או את הסוס, ואתם אומרים לי את הסוס, יצרתי מרחק. אתם תהיו שם, אני אשאר פה. אבל אם אני אגיד, אתה יודע מה? אני לא בטוח. כשזה יקרה, אנחנו נדבר. המציאות תגיד, אני לא בטוח. לגבי הרבה מאוד מצבים, אני לא בטוח. אבל יש מצבים שלגביהם אני כן בטוח. ובוא נתעכב עליהם רגע. בוא נניח את השאלה הזאת לרגע בצד, כי אם אני מתעקש לענות עליה, אני נופל בדיוק במקום הזה של לעזור לו לייצר מרחק. ואני לא רוצה להיות שם. אז אם הבן אדם מחפש תשובה, כמובן שאנחנו נענה, אבל אם הוא מחפש ליצור את המרחק, אז אני אדגיש שאנחנו דומים. גם אני חשבתי כמוך באופן לא מתנשא, באופן שלא אומר, כן, כן, הייתי שם. אלא שאני אגיד, כן, הייתי שם, בדיוק שם, אני חשבתי אותו דבר. בפייסבוק זה קצת יותר קשה, אבל בשיחה אחד על אחד אפשר ממש לתת את הטונים. אני הייתי שם, אני הרגשתי, אני חשבתי בדיוק אותו דבר. ואז נראיתי, ואז שמעתי ש, ואז חקרתי ובדקתי, ואז אמרו לי ש, ואז הלכתי לבדוק. אבל הייתי שם, הייתי דומה, אני די דומה גם עכשיו, אני פשוט בוחר קצת אחרת. אז כשאני איתך, אנחנו מבטלים את המלחמה, כי במלחמה, אם אנחנו בדיון, דיון שהוא מלחמה, אז אף אחד לא רוצה להפסיד. אם אנחנו פה בהתנצחות, ואחד אומר ככה והשני אומר ככה, מי שמפסיד זה אנחנו בכל מקרה, כי יצרנו שוב מרחק, כי אף אחד לא רוצה להפסיד, ואם אף אחד לא יפסיד, אז הצד השני לא משתכנע. גם אנחנו אגב לא ניתן להשתכנע. כשאין לנו מה להגיד, אנחנו חושבים, חבל שלא היה לי מה להגיד, אנחנו לא אומרים, אולי אני טועה. שימו לב, זאת התפיסה של כולנו. אנחנו לא חושבים שאנחנו טועים, אנחנו רק חושבים שלא היה לנו מה לענות. לפעמים אין לנו מה לענות. אבל כדי שהשיח יהיה שיח בונה, אנחנו צריכים לייצר תחושה שאנחנו לא במלחמה כאן. הנה עומרי הסביר לאותה עובדת איתו, הוא הסביר לה בצורה שהיא מנטרלת לגמרי את התחושה שהיא עכשיו תוקפת. כי אני מנטרל את התקיפה ואני מדבר מידע. וכשאנחנו מדברים על אנחנו ומדגישים את האנחנו, אז אין מלחמה. אנחנו כולנו תוצר של התרבות הזאת, ואני הבנתי משהו, בוא נשמע, ואנחנו כולנו תוצר של תרבות בעייתית, בעיני, להבנתי, אבל גם אני וגם אתה, לא אתה. אנחנו הפתרון, וזה תלוי בשנינו. לא בך,
לא אתה הבעיה כמובן, אבל גם לא אתה צריך להשתנות כדי להביא את הפתרון. אנחנו יכולים לעשות את זה ביחד. והחשיבה הזאת של ביחד, שוב, מצמצמת את המרחק הפסיכולוגי ומביאה את אריה טיפה יותר קרוב. אני רוצה להתייחס לעוד עניין אחד, אם אין מלחמה בינינו, או שלא, או שכן. אני רוצה גם לומר לאריה שאין מלחמה בתוכנו. בתוכנו, בתוך הטבעונות. בתוך הטבעונים. אנחנו כולנו מכוונים לאותה מטרה, אבל באופן טבעי אנחנו חושבים אחרת, אנחנו מרגישים אחרת לגבי הדרך. אין לנו דרך אחת יעילה, אנחנו יודעים שהרבה דרכים וכל אחד מאיתנו כאן השתכנע מדרך כזאת או דרך אחרת, במקרה כזה או באמירה אחרת, אנחנו לא יודעים מה גרם לנו סופית להשתכנע, אם זו הייתה ההרצאה הזאת או האמירה ההיא, אבל הגענו, ועכשיו יש לנו גם תפיסה שהדרך שאנחנו מאמינים באיזושהי דרך, התפיסה היא בדרך כלל מתוך המקום ששכנע אותנו, אבל כולנו שונים, כולנו שונים. וכולנו משתכנעים מדברים אחרים, ולכן זה טוב, זה גם בלתי נמנע, אבל זה גם טוב, שרבים מאיתנו פועלים בדרכים שונות, מאמינים בדרכים שונות. אבל הדרך הזאת היא טובה, והיא יכולה להיות לתועלתנו, כשאנחנו לא פועלים כנגד, אחד כנגד השני, כי הדרך של השני לא נראית לי. הדרך של השני לא נראית לי, שיעשה אותה ואני אעשה משהו אחר. אני לא מאמין שיש דרך נכונה, אבל אני מאמין שהדרך היא לא לפעול אחד כנגד השני. אני מאמין שגם אם אנחנו לא משלבים כוחות יחד, לפחות לא נתקוף אלה את אלה. כי בסופו של דבר, אנשים בריאים, זה אנשים שם שאנחנו רוצים לשכנע, לא ירצו להתקרב אלינו אם אנחנו נראה קשים, עוקצים, עוקצניים, שונים, שונים וחולים, שונים ובעייתיים, שונים ושסועים ומופרעים. אני פה סיימתי, אני מקווה שהמשך, אני מאמין, אני גם יודע שהמשך הפאנל יהיה מעניין ואני מחכה בקוצר רוח. תודה רבה לכם על ההקשבה.